הכשרת מטפלים דרך תזונתית הינו קורס שיעניק לכם הרבה מאוד כלים לחיים בריאים, טובים ומלאי משמעות. בקורס אתם בעצם תקבלו את היסודות של הבריאות הטבעית. יסודות שילוו אתכם לאורך כל חייכם. כל שינוי ולו הקטן ביותר שתעשו הוא בשבילכם ולמענכם. הלימודים אצלנו הם לא רק תיאוריה, הם גם משהו מאוד חווייתי. הסטודנטים מקבלים כל שבוע משימה, אם זה להתנסות בשיטת תזונה כזו או אחרת, והם לאורך כל השנה מתנסים בהמון המון שיטות, אם זה שיטות של צומות ניקוי רעלים, פרוטוקולים שונים של ניקוי רעלים, אז חווים את הכל גם על בשרנו, לא רק לימודים עיוניים תיאורטיים. באתי ללמוד תזונה, אבל פשוט הוא ריכז בתוך התזונה גם טיפול וגם רוחניות וגם הכל ביחד. זה פשוט, זה עסקת חבילה. אדם מעניין בגובה עיניים, זה היכולת שלו להעביר דברים בצורה ברורה, פשוטה, קליטה. אני שמח מאוד שעשיתי את ההחלטה הזאת. זה שינה אצלי ובכלל אצל המשפחה שלי המון דברים. הלימודים האלה ישירו את עולמי בכל המישורים פשוט. זה לא רק תזונה, זה הרבה מעבר. המטרה שלנו היא להקנות לבוגרים הבנה מעמיקה ויסודית לכל דבר ודבר. הלימוד הוא מאוד מאוד מקיף. הוא נותן לי את היכולת באמת לקבל החלטות מה לאכול, איך לאכול. כל אחד יכול להבין לעומק איך הגוף המופלא שלנו עובד. הוא לא משאיר שאלה פתוחה לגבי שום נושא. אני סוף סוף מבינה דברים. הלימודים איתו מרתקים, הוא פשוט מעניין, הוא יודע להעביר את החומר בצורה מעניינת. הוקסמתי מהאישיות, מהדרך שהוא מעביר את התכנים. אני מאמין שכאשר יש הבנה מעמיקה עד רמת המולקולה, ברמה הפיזיולוגית, האנטומית, ההורמונלית, העצבית, של גוף האדם, של המחלות, של התהליכים, המטפל הוא מטפל טוב יותר, הוא מטפל איכותי יותר. אני שמחה יותר, אני אוכלת טוב יותר, אני נותנת עצות טובות יותר. אני פשוט מודה שהגעתי לקורס הזה. אני שמחה עם האנשים פה, עם תשומת הלב, כל האנשים עוטפים אותנו באהבה ובחום. רואים את האהבה שלו לתלמידים, רואים את השליחות שלו. צוות מושלם. וואו, הוא פשוט נאמת, איך אפשר להסביר הנאה? אני רוצה להגיד לו תודה רבה. אני חושב שבשלם סיימו צריך להתחיל להעמיד דורות, לא רק של תלמידים, אלא גם דורות של מורים שיכשירו. כיף לקלוט את זה, כיף להבין את זה, כיף ללמוד, כיף להיות פה. אנחנו מקבלים בסוף בוגר עם ראייה מעמיקה, רחבה, בוגר שיודע גם להעביר את התכנים האלה הלאה לאנשים אחרים.